פרי האמת. דברי אלוהים בלב האדם. דרך החיים. התגלות 2.3 עברים היא 20. 7. פרי האמת. ארץ הלב. הוציאו את האמת מלבכם, והפכו אותו לאדמה טובה, זרעו את זרעי האמת והניעו פרי על ידי טיפוח האמת. החזרת קרקע. מצא את חוסר האמת שהמקרא אומר לזרוק או לא לעשות, הסר אותה מלבך והפוך אותה לאדמה פוריה. נטיעת זרעי האמת. מצא את האמת שהמקרא אומר לשמור, ושתול את זרע האמת בשדה הלב העשוי מאדמה פוריה, תפח אותו והניב את פרי האמת. פרי האמת. פרי האמת. פרויקט. 1. פרויקט. לזרוק אותו. 2. פרויקט. לא. 3. פרויקט. שמור על זה. 4. פרויקט. עשה זאת. IV. פרויקט, עשה זאת. הוציאו את השקר מלבכם והפוך אותו לאדמה טובה. דרך החיים. התגלות 2.3 עברים היא 20. אפסיים 33. ואולם גם אתם כל איש מכם יאהב את אשתו כנפשו, והאישה היא תיזהר ותירא את בעלה. ואולם גם אתם כל איש מכם יאהב את אשתו כנפשו, והאישה היא תזהר ותירא את בעלה. אפסיים 1. שמעו בנים אל הוריכם באדוננו, כי אורח ישר הוא. שמעו בנים אל הוריכם באדוננו, כי ארח ישר הוא. אפסיים 2. כבד את אביך ואת אמך, זאת היא המצווה הראשונה שמתן שכרה בצידה. כבד את אביך ואת אמך, זאת היא המצווה הראשונה אשר לה ההבטחה. אפסיים 4. ואתם האבות אל תכעיסו את בניכם וגדלו אותם במוסר אדוננו ובתוכחתו. ואתם האבות אל תכעיסו את בניכם, אך גידלום במוסר אדוננו ובתוכחתו. אפסיים 5. שמעו עבדים אל אדוניכם מן הבשר ביראה ורטט, ובתם לבבכם כשמוע למשיח. שמעו עבדים אל אדניכם לפי הבשר ביראה ורטט, ובתם לבבכם כמו למשיח. אפסיים 6. לא בעבודה שהיא למראה עיניים, כי מבקשים למצוא חן בעיני בני אדם, כי אם כעבדי המשיח העושים רצון האלוהים בכל נפשם. לא בעבדת מראה העין כי מבקשי חן בני אדם, כי אם כעבדי המשיח אשים רצון האלוהים בכל נפשם. אפסיים 7. לעבוד בנפש חפצה את האדון ולא בני אדם. ועבדים בנפש חפצה את האדון ולא בני אדם. אפסיים 11. לבשו כלי נשק אלוהים למען תוכלו עמוד נגד נכלי השטן. לבשו כלי נשק אלוהים למען תוכלו עמד נגד נכלי השטן. אפסיים 13. על כן אחזו בכלי נשק אלוהים למען תוכלו לקום ביום הרע ולמלא צבאכם ולעמוד. על כן אחזו בכלי נשק אלוהים למען תוכלו לקום ביום הרע ולמלא צבאכם ולעמוד. אפסיים 14. עמדו נא חגורי האמת במתניכם ולבושים שריון הצדק. עמדו נא חגורי מתנים באמת ומלובשים בשריון הצדק.